שלום לכם תלמידים יקרים, אני המורה נדר חטיב, מלמדת בבית ספר אור תחיל משאפי בעכו, ואני אלווה אתכם בשיעור זה שיעסוק ביצירה משחק עם מפתח, שהינה שייכת לחמש יחידות לימוד לשפה עברית לתלמידים במגזר הערבי, השאלון מספר 14281. לפני שנתחיל, באמת אני מקווה שאתם שוהים בבית ושומרים על הבריאות שלכם, וחזרה ממש מיד לשגרה, אז בואו נתחיל. כמובן בחלק הראשון של השיעור אני אציג בקצרה את סיפור המסגרת ועמוד על המאפיינים המשמעותיים שבאים לידי ביטוי בסיפור, כגון יצירת האיפוק, האמצעים ליצירת האיפוק, ניתוח הדמויות ואווירה בסיפור. אז הסיפור שלנו הוא סיפור קצר מתקופת השואה, וכבר בכותרת של הסיפור שהוא משחק עם מפתח, אנחנו רואים כבר שעולים כל מיני אסוציאציות שונות שיכולים לקחת אותנו רחק מהנושא של הסיפור לעולם בדיוני נטול סיכונים. כלומר, חוויה, משהו כיפי, וכאשר אנחנו מתחילים באמת לקרוא את הסיפור, אז אנו נחשפים לאמת מאחורי הכותרת, המסתורית שמציגה מעין משחק שונה לגמרי ממה שדמיינו, וכבר מהפתיח נוכל להבין, למרות שפרטי האקספוזיציה, כמובן המקדם, על המשפחה היא מאוד דלה, שיכולים להבין שהסיפור לוקח אותנו לעולם חרד וכואב דרך עיניו של ילד קטן בן 3. כמובן הסיפור הוא סיפור קצר שמתאר אירוע חשוב בחיי המשפחה היהודית בתקופת השואה, שמנסה להתחמק ולהסתתר מהגרמנים. על ידי משחק כלשהו, הסיפור מתרחש בדירה ומתמקד במשחק שמשחקים מדי ערב. אז במה עוסק הסיפור? הסיפור עוסק מין משחק שהמשפחה עושה באופן קבוע, העמדת פנים של הילד שאינו מוצא את המפתח, התחמקות האב, איפוק הדמויות, התלות בילד הקטן המציל את המשפחה. אז המשחק הוא למעשה חזרה שעורכת המשפחה למקרה שמישהו יבוא לבצע חיפוש בבית. המשחק משתתפים בו האב והילד, ואילו האם צופה מהצד ומפקחת על המתרחש. הילד אמור להעמיד פנים שאינו מוצא את המפתח, בכדי לאפשר לאביו להתחמק ולהסתתר מהגרמנים. הילד שאינו מודע לתרחיש האמיתי שקורה, חווה את המשחק בצורה אחרת לגמרי. מצד אחד, המונח משחק נועד לילד, אבל למעשה זה משחק של חיים ומוות. אנחנו נראה לאורך כל הסיפור ששתי המילים האלו מלוות אותנו בכל מיני סיטואציות בסיפור. עכשיו, על הילד מוטלת האחריות להציל את ההורים שלו ממוות, מעין משחק הישרדות כזה. התפקיד הפעיל הוא התפקיד של הילד עצמו, עליו קודם כל להרעיש, לרוץ, לטפס, להביא ולדבר בו עוד האב מסתתר, ולהם אין חלק פעיל במשחק. ההורים אמורים לחנך את בנם, כמובן, לומר את האמת, אבל כאן הילד מחונך להעמיד פנים, כלומר לשקר. הם אומרים לו, כאשר ישאלו אותך, איכן אביך, עליך להגיד שהוא מת. אנחנו נראה שלילד באמת, בהמשך הסיפור, קשה מאוד לומר זאת. אז, ומה הכוונה לאיפוק הדמויות? כשאנחנו מדברים על איפוק הדמויות, פרטי הרקע המעטים שיש לנו בתוך הסיפור, וגם תחושות הזרות שיש לנו, והתיאור הקודר של הבית, אובדן הרגשות, תחושת הסכנה והחרדה, דווקא בפרטי הרקע המעטים הנמזים בתחילת הסיפור, מעלים בפנינו אווירה מלאת מתח וחרדה, ומבליטה את תחושת הסכנה שבה נמצאים הגיבורים. כבר בתחילת הסיפור מוזכרת המלחמה במעט פרטים, שרק ממחיש את האווירה הקודרת, וכמובן תחושת הזרות גורמת לנו הקוראים לחוש את, את, את הזרות שמתחוללת בתוך הבית, את היחס בין הדמויות דרך המשך הסיפור ואת הפרטים המעטים שנמסרים על הדמויות. כמובן התיאור הקודר והמפחיד בתוך הבית סביב השולחן גם מעלה את אובדן הרגשות, שהסיפור מסופר כמעט שאינו חודר לרגשות וגם למחשבות של
הגיבורים, אלא מתמקד בעיקר בתיאור ההתנהגות, הבעות הפנים והשיחות בין הדמויות. תחושת הסכנה והחרדה שמעלה הסיפור, כמובן משהו מאוד חשוב ומשמעותי, שחשים בה הדמויות אינה מוצגת בסיפור באופן ישיר. אני לא רואה שהם חשים איזה סכנה כלשהי. אנחנו יכולים לחוש אותה דרך התיאור של הבית ששומעים בו הדמויות. צבעי הקירות, כתמי הרטיבות שמאפיין את העוני והמחסור שחיה המשפחה, וגם מסופר שזו דירתם השלישית. כלומר, הם ניסו לברוח, להימלט משתי דירות קודמות, זה עוד ממחיש את תחושת הסכנה שבה נמצאים הדמויות. הדמויות בסיפור. אם אנחנו נדבר על הדמויות בסיפור, אין לנו שמות לגיבורים בסיפור. מוזכרים אישה, גבר וילד, וזה עוד ממחיש ומעצים את עניין הזרות. עכשיו, האבא מרוכז בלשרוד את המלחמה ולהינצל. הוא מוצג כאדם צעיר, תפקידו במשחק הוא להתחבא ברגע שנשמע צלצול הפעמון, גם רגשותיו כמעט לא מתוארים, ואפשר להבין אותם ממראה פניו ועיניו, הוא חיוור ועיניו אדומות וממצמצות, עיניו היו אדומות והוא מצמץ בהם בצורה משעשעת, הוא התחיל למצמץ בעיניו מאז ברכתם, כשהוא משבח את הבן הוא עושה זאת בצורה מכנית, עוד מעיד על הרגשות הלא מובעות בתוך הסיפור. הדבר מלמד כמובן על ייאוש, לא רק פעם אחת מוזכרים רגשותיו באופן מפורש, וזה בסוף הסיפור, שהילד לא מעז לשקר ולומר שאביו מת. וכך הוא מתואר כשהוא יוצא מהמחבוע, הגבר היה חיוור, ועל בגדיו היו כתמים לבנים של סיד ואבק. הוא ניצב בפתח, הוא מצמץ בעיניו בצורה מצחיקה. אפשר להבחין שתיאור הדמות וגם את שאר הדמויות בא לידי ביטוי דרך העיניים, שנדבר על המוטיב הזה בהמשך המצגת שלנו. אנחנו מדברים על האם. האם מנסה לנתב את בנה ולהציל את המשפחה. מדובר על אישה צעירה בסיפור, היא מכונה אישה ולא האם, היא לא משתתפת במשחק באופן פעיל, אלא מנהלת אותו, היא מבקשת בכל פעם לחזור על המשחק, מצלצלת בפעמון כאילו מישהו בא לחפש, ומדריכה את הילד מה לומר אם יחפשו אותה. היא כמובן משבחת את הילד על המשחק שלו, ובעצם מלמדת אותו לשקר כדי לשרוד. רגשותיה אינם מתוארים במפורש, אך אנחנו יכולים ללמוד עליהם מהבעות פניה. כשהילד שואל מי שם כתוב, היא קיבצה את עיניה בבת אחת ובכוח, כדרך שעושים בשעה שתוקף אותנו כאב פתאומי חזק. כמו כן, היא משבחת את הילד בקול עייף ועמום. אפשר להבין מכך שהיא נמצאת בחרדה נוראית. מפני הגורל הצפוי, אך גם נחושה בדעתה להיאבק עד הסוף כדי לשרוד ולהציל את משפחתה. כמובן נקודת התצפית של הסיפור, שהיא בעיקרה נקודת התצפית של האם, תורמת גם למניעת הסנטימנטליות בסיפור, הרגשות בסיפור. האם מאמנת את בנה להציל את אביו, ואינה משתתפת באופן פעיל במשחק עצמו. עובדה זו מאפשרת לקורא כמובן להתבונן בהתרחשות מבחוץ ומבפנים גם יחד. האם היא היחידה המסוגלת להיות מודעת לחומרת המצב, לחשיבות הצלחת המשחק, ובו בזמן לחוש אמפתיה כלפי בנה בן השלוש, שאינו מבין בדיוק מה מטרתו. והילד, הדמות של הילד, מוטלת אחריות שאינו יכול לתאר. כמובן הוא לא יודע לאיזה מצב הוא נמצא, באיזה מצב הוא נמצא, מה התפקיד שלו בתוך הבית. מוצג לנו ילד כבן שלוש, שלומד מהוריו לשקר כדי להישאר בחיים. המשחק שהוא משחק איתם אינו משחק רגיל, כפי שמשחק כל ילד, אלא משחק של חיים ומוות. כשנשמע צלצול בדלת, הוא אומר שהוא מחפש את המפתח, רץ, עושה רעש ברגליו, דופק מגירות, ושהדלת נפתחת, כביכול הוא יודע להגיד אמא בעבודה, רק דבר אחד קשה לו לומר, אבא מת.
כשהוא אומר זאת, הוא מחביר ומשליח עצמו לזרועות אביו. הילד לא מבין את המשמעות האמיתית של המשחק, בעיניו זה רק משחק. אך בכל זאת ניכר שהוא מתייחס למשחק ברצינות רבה, הוא משתדל למלא את תפקידו בצורה הטובה ביותר. לילד יש עיניים כחולות, המוזכרות יותר מפעם אחת. העיניים הכחולות אינן אופייניות לעם היהודי, ולכן אולי בזכות העיניים הוא ינצל, והוריו גם מקווים שהודות לעיניים הכחולות לא יזהו אותו כיהודי. כשאנחנו מדברים על האווירה בסיפור, כמובן האווירה בסיפור תורמת לכל התחושה שדיברנו עליה, תחושת הזהות, תחושת הייאוש והצער והפחד שנמצאים בו הדמויות, כמובן האווירה הקודרת של ייאוש והעייפות, פחד, מתח, דרמטיות, האור הצהוב, הקירות המתקלפים והקור, המשחק של בני המשפחה שמטרתו באמת להיות מוכנים לגורל הצפוי, אווירה הקודרת של ייאוש ועייפות מצד אחד, ושל פחד ומתח ודרמטיות מצד שני, עוזרת, תורמת לאווירה הזו, הצבע של האור, הצבע האור הצהוב, וגם הקירות המתקלפים וגם הקור. האור בבית צהוב, כלומר חלש ולא נעים, הקירות מלאים כתמי רטיבות, ובמהלך המשחק, משב של צינה וריח של לחות עלו מחדר המדרגות, כלומר כל האווירה הזו, אווירת הפחד, המתח והדרמה, תורם המשחק של בני המשפחה, כמובן שמטרתו להיות מוכנים לגורל הצפוי. כל האמצעים האלה מעלים את רמת המתיחות שנמצאים בה הדמויות, ומאפשרת לנו, אנחנו הקוראים, לחוש את האווירה החסרת חיים שנמצאת בה המשפחה, למרות שיש לנו ממש תיאורים מעטים ודלים על, על, על מה שמתרחש בתוך הבית ועל הרגשות ועל המחשבות של אותם דמויות. כמובן, התחושה שמלווה את הדמויות ללא מודע, שנבין מה משמעות האמיתית בסוף הסיפור, ונבין את, את המשמעות של, של, של המשפט בין סוגריים, להרוג את האב בכדי להצילו. אוקיי, כשאנחנו מדברים על המוטיב של העיניים, בשקף האחרון שלנו יש לנו משימה, יש לנו שאלה, שמאוד חשוב ככה להסביר יותר לעומק את מוטיב העיניים, שממלא תפקיד חשוב בסיפור, ומה התרומה של העיניים בעיצוב הדמויות בסיפור. כמובן במצגת הצגתי את נושא העיניים כדבר משמעותי באמת בעברת הרגשות והתחושות של הדמויות. העיניים של האב, והעיניים של הילד ושל האימא. ככה תחשבו קצת, אתן לכם דקה, שתיים, תחשבו, אפילו פחות, מה התפקיד של העיניים, מה חשוב, מה העיניים מוסרות לנו, מה מוסיפות בתוך הסיפור, כדי שנבין את המסר, או נבין את, את התרחיש שקורה בתוך הבית, ונבין את הדמויות יותר לעומק, כי אנחנו מבינים שבאמת, בתחילת הסיפור, היה לנו מעט מידע, על רגשות ותחושות של הדמויות, ולכן העיניים עוזרות לנו, נותנות לנו מין עזרה להבין לעומק יותר את הדמויות ומה מתרחש בתוך התת מודע שלהם. תחשבו איתי לרגע מה הייתם חושבים על המוטיב העיניים ועל התפקיד שהוא ממלא בתוך הסיפור. אוקיי, אז כמו שרובכם ככה העלה כל מיני אסוציאציות או דברים שהצגנו אותם בתחילת השיעור, המוטיב העיניים הוא מתאר את הדמויות בצורה מרומזת כזו, שברובו קשור לעיניים ולתגובות המובעות באמצעותם. כלומר, הילד מאופיין באמצעות פניו הגלגלות ועיניו הכחולות, כלומר, מראה פנים ארי שבעזרתו ההורים קיוו להינצל. גם תגובתו לצורך לשחק על פי בקשת ההורים באה לידי ביטוי בעיניים. למרות עייפותו של הילד, הוא נע ממקום ופוקח את עיניו הכחולות
וממש נכנס לתוך הדמות הזו ולתוך המשחק כדי באמת לעשות את המיטב ולהציל את הוריו. האבא כמובן מאופיין באמצעות המצמוץ של עיניו, המבטא גם את החרדה האיומה שהוא נתון בה. ואפילו האם שכמעט אינה מאופיינת אפיון חיצוני, מגיבה בקיבוץ עיניים, בבת אחת ובכוח, כשהיא שומעת את בנה המתחיל במשחק, לעומת פתיחת העיניים של הילד, כלומר האב והאמא מגיבים במצמוץ או בעצימת עיניים, והילד פוקח את העיניים, מוכן, דרוך למשימה שניתנת אליו. עוד מעצים את התחושות ואת הרגשות שהעיניים מעבירות לנו. כמובן העיניים רואים ויכולים להביע ולחוש. אנו יכולים להבין מה מתחולל בתוך האדם כאשר אנחנו מביטים בו. ולכן העיניים הם האמצעי החשוב שאנו בוחנים בו את הדמויות, והן מאפיינות את הקושי שנובע מהסיטואציה שבה נמצאים בני המשפחה. העיניים עוזרים לנו לראות ולהכיר את הדמויות יותר לעומק, בצורה יותר מובנת, מעמיקה, ככה שנוכל באמת, למרות שאין לנו תיאורים על תיאור חיצוני, על האפיון של הדמויות, איך הן חשות, איך הן מרגישות, אבל העיניים עצמם וכל אחד מהדמויות והתגובות שלו על המצמוץ של העיניים, העיניים הפקוחות של הילד, המצמוץ העיניים של האמא, עוזרות לנו באמת להראות כמה הם נמצאים במצב של פחד, של חרדה, של ייאוש, של צער, של כאב, שממחיש את האווירה הקודרת בתוך הבית, שכולם מחכים לגורל שלהם, למשחק של חיים ומוות, שמה שתיארתי בהתחלה, שזה משחק גורלי שמאפשר לנו לחוש שבאמת זה דבר שמעצים את התחושה, ואנחנו בתוך תוכנו, למרות שאין לנו מספיק מידע או מספיק תיאורים שיכולים להסביר לנו מה קורה בתוך עולמם או בתת המודע של הדמויות, את העיניים האלה עוזרות לנו, והתרחישים האלה עוזרים לנו באמת להבין ולחוש את הדרמה ואת הפחד שנמצא בהם, נמצאים בהן הדמויות. אוקיי, הגענו כרגע לחלק, סיימנו את החלק הראשון, אתם מוזמנים להצטרף אליי לחלק ב' של השיעור.